אז בעזרת השם יתברך נתחיל עם הסדרה של התרי"ג מצוות. לפי מה שהבנו, הקראים, הסיפורים, מה שהיה בתורה לא כל כך מעניין אותם. הם כביכול מתרכזים בתרי"ג. אני רוצה לשאול אותם איך הם מסבירים את התרי"ג. יש את כל ההקדמה של התרי"ג, זה לא מגיע להם לדעת. זה בשביל המאמינים בתורה שבעל פה. מגיע להם לדעת מה המפרשים אומרים על התרי"ג, למה השם יתברך נתן תרי"ג. בינתיים בואו נתחיל עם השאלה הראשונה, שכתוב בבראשית, פרק א', פסוק כוח, ויאמר להם אלוהים פרו ורבו. אני רוצה לדעת למה השם אומר פרו ורבו. ואני רוצה לדעת כמה ילדים צריך להביא לעולם בשביל שיביא לפרו ורבו. ומה שכתוב, ומלאו את הארץ, אז אם אדם נמצא בצוללת ומביא ילדים, או טס לירח והביא שם ילדים, האם הוא קיים את פרו ורבו? ואם הוא הביא באיסור, הוא היה חלילה עם אחותו, והביא ממנה ילדים, השם ישמור, האם הוא קיים פרו ורבו? אז בבקשה, קראים, יש לכם תשובות? בואו נשמע. תודה.